מה אתה שואל לנו? אני בהשראית הדבר הזה, האמת שחשבתי לי לטוב. שזה שיר שאני רוצה להקדיש באמת למשפחות שמחכות להיקיריהם שיחזרו, ולאחל שיחזרו כמה שיותר מהר. ובדלת אמא מדממת שמו, גם עליה בינתיים, עד יגיע זמן תצא לעולם לנשום. תשאכל כפיים, ילד טעם, ילד טוב. ילד בורק בו קרוב.